כן. עוד פעם אני שם אותך ברמקול, תגיד. זה בסוף עמוד 38. הוא יכול להשתמש להבין דברים. אני בטוח שיצרנו גם מה שאינתם. אוקיי, בסדר. כן. להבין דברים, להשתמש להשתמש בהרבה דברים להשתמש בו. ב-38. הנה, זה דבר המסור ללב? כן. לא, בסדר. הגיע 5 דקות לסוף, ואז היה את השאלות אוקיי. בסדר. טוב. טוב, אנחנו בפרק י"ד, עמוד 38 למטה, מה שאין כן בדבר המסור ללב. כן. אז כאן בפרק י"ד, אז למדנו אחרי שביארנו את העניין של בינוני, הדרגה של בינוני בפרקים י"ב וי"ג, כאן בי"ד אומר שהמידת הבינוני זוהי המידה ששייכת לכל יהודי ויהודי. כי כל אחד ואחד יכול להיות בינוני בכל עת ובכל שעה. למה? מה המיוחד דווקא בבינוני, שזה דבר ששייך לכל אחד ואחד? כי מה שלמדנו, הרי העניין של בינוני זה להיות זהיר במחשבה, דיבור ומעשה. זאת אומרת, בדברים של פועל ממש. כל דבר שקשור למעשה, שמשם מתחיל הבחירה של הבן אדם, כן ולא, כן לעשות, לא לעשות, כן לדבר, לא לדבר, כן לחשוב, לא לחשוב, זה בשליטה של כל אחד ואחד. וזה הרי הבינוני. כי בינוני זה לא האדם ששינה את הפנימיות שלו. זאת אומרת שבלב שלו יש רק אהבת השם ואין תאוות העולם הזה. זה צדיק. צדיק שינה את הפנימיות שלו. הוא אדם אחר שהוא רק אהבת השם ואין לו תאוות עולם הזה. בינוני למדנו. מה זה בינוני? שבלב יש לו תאוות עולם הזה, אבל זה לא מגיע אף פעם לידי ביצוע. כל מה שקשור למחשבה, דיבור ומעשה, הוא שומע מה שיצר טוב אומר לו, מה שהנפש אלוקית אומר לו, מה שכתוב בשולחן ערוך. וכיוון שזה דבר שלא צריכים פה לשנות משהו בפנים, אלא זוהי רק ההנהגה בפועל ממש, אז לא שייך להגיד על זה שצריכים את זה הכנה. אתה לא צריך הכנה בשביל זה. אם אני אומר לך, תבין משהו, אתה צריך הכנה, צריך ללמוד. אם אתה אומר, תרגיש משהו, אתה צריך הכנה, אתה צריך להתבונן. כל דבר אם אני רוצה לשנות את הפנימיות, אז זה לא בן רגע. צריך לעבוד על עצמי, לשנות את המידה שלי, לשנות את ההבנה שלי ואת התחושות שלי. אבל אם אנחנו דורש ממך לעשות ולא לעשות, זה לא צריכים הכנה. אז זה הוא אומר, זה בינוני. היות שבינוני זה מה שהעיקר של בינוני, מה שקשור לפי ממש, אז במילא בינוני יכול להיות בכל עת ובכל שעה. כל רגע האדם יכול להיות בינוני, בכל מצב. אין מצב שאדם יכול להגיד, אני לא יכול להיות בינוני. זה כמו שאחד יגיד, אני לא יכול
לעשות פעולה שהקדוש ברוך הוא מבקש ממני. מה אתה צריך? תעשה. מה תעשה אותה? יש לך את האיברים שלך, אז תעשה את הפעולות שהקדוש ברוך הוא מבקש ממך, ואל תעשה מה שהוא אומר לך לא לעשות. עבדנו גם, כן? אבל עדיין, נכון, גם בפעולות, אבל יש יצר הרע, ויש לו הרי תאוות עולם הזה, ובמילא זה עולה לו מהלב למוח, כן, לחשוב דברים, מה שהנפש הבאמית רוצה ומעוניינת. איך הוא יכול להתגבר כל רגע ורגע, אפילו בנוגע למחשבה, דיבור ומעשה? אתה אומר הוא יכול להתגבר, איך הוא יתגבר? בין רגע הוא יתגבר על המחשבה שהנפש הבאמית דוחפת לו, והוא ישלח את זה החוצה. מה, באיזה כוח, איזה התבוננות, איזו מחשבה יכולה לעזור לו כדי להתפטר מהפיתויים של הנפש הבאמית שרוצה כן להכשיל אותו, והוא יתגבר. אז על זה הוא אמר דבר נפלא. הוא אמר משהו, מה הוא יחשוב. אז אמר לו האדמו"ר הזקן, תחשוב, תכניס ללב דבר כזה, תגיד ללבך, אתה לא רוצה להיות רשע אפילו שעה אחת. למה אתה לא רוצה להיות רשע? לא להיפרד. לא להיפרד מהקדוש ברוך הוא. אני לא רוצה, עוונותיכם מבדילים. הדבר הזה, המחשבה הזאת, שהאווירה מפרידה אותי מהקדוש ברוך הוא, והמעשה הזה יכול להפריד אותי, זה תופס יהודי. זה כוח שנותן ליהודי לא לעשות אווירה. לעשות מה שהקדוש ברוך הוא רוצה ולא לעשות את זה. זאת אומרת, יהודי לא צריך יותר. הוא לא צריכים להזכיר לו עונשים, גיהינום, ודברים מה יקרה. לא. עצם הדבר, ברגע שהוא חושב שזה יכול להפריד אותי מהקדוש ברוך הוא, עוונותיכם מבדילים, היהודי לא רוצה את זה. יהודי מואבי, יש לו אהבה מסותרת, הוא רוצה להיות קשור, הוא לא רוצה להיות נפרד. ואז הוא אומר, זה, הרי הוא אומר, הרי אתה רואה שאפילו קל שבקלים מוכן למסור את נפשו על קידוש השם. זאת אומרת שלכל יהודי יש את הדבר הזה בעומק הנפש, הוא לא רוצה להיות נפרד. ברגע שזה מגיע לעבודה זרה והוא לא יכול להכחיש שזה לא מפריד אותו, כי עבודה זרה זה דבר שכל יהודי מרגיש שזה נגד הקדוש ברוך הוא, וזה כאילו להגיד באותו רגע אני נפרד, אז הוא לא מוכן. זאת אומרת, זה אתה, הנה, אפילו קל שבקלים מוכן למסור את נפשו על קידוש השם. אז במילא גם אתה על כל עבירה ועבירה צריך לחשוב שזה אותו עניין, זה גם מפריד אותך מהקדוש ברוך הוא. רק מה? הקל שבקלים חושב שיש עבירה של עבודה זרה, מפרידה אותו. אבל כאשר הוא יעשה עבירה אחרת, זה לא מפריד. זה רוח שטות שמכסה על האמת ואומר דברים לא נכונים. אבל אתה יודע הרי את האמת שכל דבר ודבר מפריד אותך מהקדוש ברוך הוא, אז המחשבה הזאת היא כבר מספיקה. זה היה הנקודה שלמדנו. זאת אומרת, מה הייתה הנקודה? היות ומדובר פה במחשבה, דיבור ומעשה בדברים של פועל ממש, אז זה שייך לכל יהודי, וזה בכל רגע ורגע. הוא גם נתן עצה כדי איך אפשר לבצע את זה כל רגע ורגע, לא עם הרבה התבוננות, לא עם הרבה מחשבה, אלא בין רגע איזו מחשבה שעוונותיכם מבדילים, אני לא רוצה להיות נפרד. הוא הולך עם זה בכיס, את המחשבה הזאת, אני לא רוצה להיות נפרד, הוא תמיד יכול להתגבר על הנפש הבאמית שלו. אז לכן בינני זה מידת כל אדם, כל אחד יכול להיות בינני. כמו שאמרנו, רגע אחד אתה יכול להיות בינני, אז גם רגע הבא, ואחרי זה רגע הבא, ואחרי זה רגע הבא, וכך אפשר להיות בינני. מה שאין כן בדבר המסור ללב, אבל כאשר מדובר בדבר שמסור ללב, זאת אומרת, אם אתה רוצה לשנות כבר את הלב, מה זה לשנות הלב? דהיינו, שיהיה הרע מאוס ממש בלב, שהרע יהיה מאוס ושנוי בתכלית השנאה, כמו שלמדנו לפני זה בפרק י', שגם בשנאה ובמיאוס עצמו יש שתי דרגות, יש דרגה בתכלית השנאה, יש דרגה לא בתכלית השנאה. אז אמרנו מה זה בתכלית השנאה, פירוש הדבר
ומה זה ההבדל בין תכלית השנאה ולא בתכלית? כמו שבן אדם יש מאכל שנפל שם איזשהו זבוב, אז הוא לא יאכל את המאכל הזה, אבל המאכל עצמו הוא כן רוצה. הוא לא רוצה שגם הזבוב ייכנס לו, כי הזבוב יעשה לו בעיות. אבל יש מאכל, אז זה נקרא לא בתכלית. ככה זה גם כן בקדושה, יש, למה אני לא רוצה את התאווה הזאת? כי זה יפריד אותי עם הקדוש ברוך הוא, אבל עצם התאווה היא בסדר. היא כן קיימת אצלו, אבל מה? הוא למד והוא יודע, אצל הקדוש ברוך הוא לא רוצה את זה, אז תמיד הוא לא רוצה להיות נדבר. זה נקרא לא בתכלית. בתכלית השנאה פירוש הדבר, על דרך מאכל שהוא מאוס, דבר של לכלוך מלכתחילה, אז הוא לא, הוא שופכין, אני יודע, הוא לא ייקח מים שופכין, אי אפשר להכניס את זה לבית. אז זה מופרך בגלל הדבר עצמו, לא בגלל שיש לו עוד משהו שעשה לו אחר כך איזה בעיה בקלקול בקיבה. עצם הדבר הוא מאוס אצלו. אז ככה זה גם כן צדיק, יש לו כל כך אחד עם הקדוש ברוך הוא, שכל דבר שהוא חוץ מהקדוש ברוך הוא לא קיים אצלו, זה מאוס אצלו. יש לו רק זה האור, זה החיות, זה התענוג, זה המקום. משהו אחר מבחוץ זה משהו מאוס. למה זה לא טוב? כי זה לא אמת, כי זה לא הדבר. לא כי זה מפריע, זה עצמו גם דבר, יש לזה ערך, יש לזה עניין, אבל משום מה הקדוש ברוך הוא בינתיים לא התיר לנו את זה, אז לכן אני שם את זה בחוץ. לא, עצם הדבר יש רק הוא ואין משהו אחר. על כל פנים, כאשר מדובר בנוגע לשנות את הפנימיות, הנה זה אי אפשר שיהיה באמת לאמיתו. זה כדי שהדבר יהיה באמת, זה אלא על ידי גודל ותוקף, אהבה להשם, בבחינת אהבה בתענוגים, להתענג על השם איננו מבוא. זאת אומרת, א', בכלל כדי להגיע למשהו מזה, זה כבר עבודה, ולא שייך להגיד על זה בכל עת ובכל שעה, מיד אתה יכול להיות יהודי כזה, שבלב שלך יהיה רק אהבת השם. זה עבודה גדולה. יותר מזה הוא אומר, זה דבר שזה דרגה מאוד גבוהה, לשנות באמת את הלב. אם אנחנו מדברים על אמת, לא סתם משהו, אלא באמת לאמיתו, שיהיה סנוי בשנאה, בתכלית, לא בתכלית, אבל ככה רק אהבת השם יהיה בלב, ותאוות עולמה זה יהיה ממש דחויים אצלי. זה מדרגה, בשביל זה אני צריך שיהיה לי אהבה בשם בתענוגים, כמו שלמדנו שיש אהבה כריש באש, שאדם נמצא רחוק אבל הוא צמא לקדוש ברוך הוא, אהבה בתענוגים פירוש הדבר הוא מתענג, הוא שם, אז זה צריכים להיות בדרגה כזאת שאני באמת אחד עם הקדוש ברוך הוא. זה אהבה בתענוגים, אני כבר מתענג עליו כי אני מרגיש אותו, וזה דרגה גבוהה, ולא רק שצריכים הרבה עבודה בשביל להגיע לזה, הוא אומר עוד יותר, זה דבר שגם לא כל אחד יכול להגיע לזה, כי ועל זה אמרו רז"ל, על זה אמרו רז"ל, עולמך תראה בחייך. זה נקרא, זה דבר שיהיה בעולם הבא, וזה כתוב שחכמים היו מברכים אחד את השני, עולמך תראה בחייך. אז מה פירוש עולמך תראה בחייך על פי התניא? זה בעצם מה שיהיה בעולם הבא, זה כבר תזכה עכשיו. זאת אומרת, זה דברים שהיא מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו את השכר בעולם הבא, שנהיה כל כך מאוחדים עם הקדוש ברוך הוא שפשוט מתענגים. היום אנחנו עובדים את השם, אבל עתיד לבוא נתענג עם השם, כי הקדוש ברוך הוא יורגש בתוכנו, האלוקות, הקדושה, הרוחניות, האלוקות, יהיה משהו בהישג ובהבנה ובהשגה ובהרגשה של הבן אדם. אז הוא ירגיש אחד עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא עולמך תראה בחייך. ומילא, זה דבר שיקרה בעולם הבא. אבל עכשיו, אין כל אדם זוכה לזה. לא כל אחד זוכה לדבר כזה. והוא אומר, כי זהו כאין קיבול שכר. זה כמו קיבול שכר. כי כתוב היום לעשותם ומחר לקבל שכרה. התפקיד של יהודי היום זה לעבוד את השם, לקיים את התורה והמצוות.
לעשות מה שצריך ולא לעשות מה שלא צריך. את ההרגשה הזאת, להרגיש שיש את התענוג, את האהבה בתענוגים, זה לא התפקיד, זה מתנה שהקדוש ברוך הוא נותן. אז בעולם הבא, לעתיד לבוא, עם ישראל יהיה לו את זה, והיום יש יהודים שיש להם את זה, לא כל אחד, היום לא כל אחד יכול להגיע לזה. זה נקרא עולמך, זה כן קיבוצך, וכדכתיב עבודת מתנה אתן את כהונתכם. כמו שהעניין של כהונה זה מתנה מלמעלה, קדוש ברוך הוא נותן כהונה, אי אפשר לעבוד קשה ואני אהיה כהן. לא, כהן זה דבר של קדוש ברוך הוא. אז כהונה זה גם כן העניין של אהבה, חסד, אז זה העניין של כהונה. אז גם כן, כדי שאצל יהודי יהיה את התחושה הזאת של אהבה בתענוגים, זה מתנה או עבודת מתנה אתן כהונתכם, זה מתנה מלמעלה, יש מי שזוכה לזה ויש מי שלא זוכה לזה. אז לכן אני אומר, העניין הזה, מאיפה שצריכים לשנות את הפנימיות, זה לא שייך לכל אחד ואחד. אבל העניין של בינוני, שבינוני זה פירוש הדבר, לא צריכים לשנות את הפנימיות, זה רק מה שקשור לפועל מוות, זה כן שייך לכל אחד ואחד. אז בינוני זה עבודה מידת כל אדם, בכל רגע אדם יכול להיות בינוני. לשנות את הפנימיות זה עבודת צדיקים, וזה לא שייך באמת לכל אחד ואחד. וצדיק ורע לו, זה ריש ואש, נכון? זה לא מספיק ריש ואש, צריכים גם אהבה בתענוגים. זה מה שאומר כאן גם אהבה. כל אחד יכול להגיע? כן, יש דרגות באהבה בתענוגים. צדיק כריש באש גם כן תלוי באיזה דרגה. בכל אהבה יש גם כמה דרגות בכל אהבה. בוא, ולכן על פי זה הוא אומר, ולכן אמר איוב בראת הצדיקים. הרי בתניא, מיד בפרק ראשון הוא הביא מה שאיוב אמר, בראת ריבונו של עולם, בראת הצדיקים, בראת הרשעים. אתה זה שבראת הצדיקים, אתה זה שבראת הרשעים. אז האדמו"ר הזקן שאל, הרי צדיק ורשע לא כה אמר שכאשר נולד ילד, אז כתוב שבשמיים קובעים, המלאך שואל טיפה זו מטה עליה, אז חכם, טיפש, גיבור, חלש, אבל צדיק ורשע לא כאמר. צדיק ורשע זה בחירה של הבן אדם. אז מה פירוש הדבר בראת הצדיקים, בראת הרשעים? זה הוא שאל מהתחלת התניא, מה פירוש איוב אמר בראת הצדיקים, בראת הרשעים? לכאורה זה בחירה של בן אדם, להיות צדיק או רשע, זה לא בראת, זה לא הקדוש ברוך הוא, הוא נתן לנו את הבחירה. אז פה הוא מסיים ואומר, על פי זה יובן, מה פירוש בראת הצדיקים? בראת הרשעים הוא ידבר אחר כך, אבל פה הוא מסביר מה זה בראת הצדיקים, מה זה הכוונה בראת הצדיקים. אז הוא אומר, כיוון העניין הזה, כדי לשנות את הפנימיות, לעשות שגם כן בלב יהיה רק את האהבה לקדוש ברוך הוא, ורע יהיה מאוס, שזוהי דרגה של צדיק. ובאמת לא כל אחד יכול להגיע לזה. זאת אומרת, שהוא אמר בראת הצדיקים, לא הכוונה שבראת כאלה שבראת הצדיקים, אז בראת רק כאלה שהם יכולים להיות לא רשעים. בראת הרשעים אנחנו נלמד אחרי זה, מה זה הפירוש בראת הרשעים. אז שם הוא יסביר שבראת הרשעים הכוונה בינוני, זה בינוני. זאת אומרת, בינונים זה יהודי, כמו שלמדנו שהוא לא משנה ולא יכול לשנות את הפנימיות שלו, אבל בחיצוניות, בהנהגה היומיומית, במחשבה, דיבור ומעשה, הוא יכול להיות כמו שצריך. אז על זה נלמד אחר כך למה זה נקרא בשם רשעים, למה הפירוש בראת הרשעים. אבל כאן מה שהוא אומר בנוגע בראת הצדיקים, מה הפירוש בראת הצדיקים? כן, יש נשמות כאלה
שהם יכולים להיות צדיקים. וזה שהוא כן יכול להיות צדיק, זה לא בזכות עצמו. זה בגלל שהקדוש ברוך הוא הכניס לו נשמה כזאת. זאת אומרת, זה שהוא צדיק, הוא צריך לעבוד. אם הוא לא יעבוד עם עצמו, אז הוא לא יגיע לצדיק. לא לחשוב, גם צדיק יש לו עבודה. הוא נולד עם נפש הבעמית, והוא צריך להתגבר על הנפש הבעמית, הוא גם צריך להילחם, זה תחילת עבודה שלו. אבל לאן הוא יכול להגיע, ההישגים, לאן הוא יכול להגיע, זה לא כל אחד. הבינוני לא יכול להגיע לזה. הבינוני יש לו נשמה אחרת. הנשמה של הבינוני, כמו שאמרנו, הנשמה של הבינוני, אין לו אפשרות שיהיה לו מיאוס ברע בתכלית, אפילו לא בתכלית. אין לו אפשרות להגיע למצב של אהבה בתענוגים. אין לו את זה. זה עניין נשמתי. וזה לא חסר בעבודת השם. כי מצד עבודת השם, מה שהוא צריך לעשות, מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו היום לעשותם, אתה עושה. אתה אומר, הבני לא יכול להתלונן, רגע, אבל אין לי את הדבר הזה שכמו שיש לצדיק. מה שנדרש ממך, יש לך את כל הכוחות לשמור תורה ומצוות במחשבה, דיבור ומעשה ב100%. הוא עדיין נקרא רשע? איך הוא נקרא בינוני? הוא נקרא בינוני. אבל צדיק, לדרגה של צדיק, הוא לא יכול להגיד. על זה בראת הצדיקים, הוא לא נברא צדיק. בינתיים נקרא לזה, הוא נברא בינוני. הוא לא נברא צדיק. בשביל להיות צדיק זה בראת. מה זה בראת הצדיקים? הורדת נשמות כאלה שיכולים להגיע למצב שהרע יהיה אצלהם מאוס ויהיה אצלהם אהבה בתענוגים. יש נשמות כאלה שאם הן עובדות הן מגיעות לזה. אבל הבינוני באמת לא יכול להגיע לזה. הוא לא נברא צדיק, הוא לא ברא את הצדיקים, אז במילא הוא לא נברא צדיק והוא לא יכול להגיע לזה. אז ולכן אמר איוב ברא את הצדיקים. כי באמת את הדבר הזה, כדי להגיע למצב של אהבה בתענוגים ומיאוס ברע, זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. ומי הוא הכניס נשמה כזו, אז יש לו את הנשמה כזו, והוא יכול על ידי עבודה להגיע לזה. וכדאיתם בתיקונים, וכמו שכתוב בתיקונים, בזוהר, שיש בנשמות ישראל כמה מיני מדרגות ובחינות. זאת אומרת, מה הוא מביא מהזוהר ראיה? היה מקום לחשוב, אין דרכות בנשמות. מה שתשקיע זה מה שתקבל. כמה שאתה תעבוד, עבדת יותר, תקבל יותר. היה לך, תתעלה יותר. תלוי הכל בעבודה שלך. אבל זה לא עניין של נשמות. אז הוא אומר לא. נכון שצריכים לעבוד וההישגים הם לפי העבודה, אבל יש דברים מהותיים, שזה לא קשור לעבודה. העניין אהבה בתענוגים, מיאוס ברע, זה דברים אחרים. זה נשמות. יש נשמות שיכולים להגיע לזה, יש נשמות שלא. אז הוא אומר, ראיה מן הזוהר שרואים שיש סוגי נשמות שונים מלכתחילה. מלכתחילה ירדו כל מיני נשמות, וכל נשמה צריכה לעבוד את השליחות שלה. להגיע לשלמות, להישגים הכי גדולים, ביחס לנשמה שלה. וכמו שאמרנו, להגיע להישג הזה, שמירת תורה והמצוות, 100%, אין נשמה שאין לה את הכוחות לזה. וכל נשמה יש לו את הכוחות לזה. מה שאמרנו בינוני, זה כל נשמה. וכל נשמה יש את הכוחות, מה שכתוב לפעיל ממש יש. וזה בעצם התורה והמצוות. מדרגות, פנימיות, להיות מואס ברע, אהבה בתענוגים, זה כבר הישגים שלא מחויבים. אין חיוב על פי תורה להגיע לזה. אבל זה נחמד נקרא לזה. זה דבר נעלה ביותר. זה תלוי בנשמות. זה כבר עניין של נשמה. יש נשמות בראת הצדיקים, להם יש את הכוח להגיע לדרגות הגבוהות האלה. ואז זה הוא מביא מהזוהר כמו שכתוב, כי זה בתיקונים, שיש בנשמות ישראל כמה מיני מדרגות ובחינות. אז רואים שבנשמות יש חילוקים כבר. לא בעבודת השם, כבר בנשמה. חסידים, גיבורים המתגברים על יצרם, מראי תורה, נביאים, צדיקים. אז הוא אומר, החילוקים האלה
למה זה נביא, למה זה לא נביא, זה נשמות, זה לא בגלל העבודה שלו. זה עניינים של נשמות, זה צדיק, זה נביא, מראי תורה, חסידים, הגיבורים המתגברים על יצרם. זה צריך מלחמה עם היצר, זה יכול להגיע למשהו יותר נעלה, זה קשור כבר לנשמות. עכשיו הוא אומר כך, על פי מה שלמדנו, אז מה יוצא בסיכום כאן בחצי הפרק הזה? שיש דברים ששייכים לכל אחד ואחד, מידת כל האדם, שזה בינוני, שזה הנקודה, מה שקשור לפעיל ממש, מחשבה, דיבור ומעשה. כאשר מדובר בנוגע עניין אחר, בנוגע לשנות את הפנימיות, שיהיה בלב שלי רק עבר בתענוגים ומיאוס ברע, זה כבר קשור לנשמות. זה לא כל אחד יכול להגיע, זה צדיקים. זה נאמר בראת הצדיקים. אומר אדמו"ר זקן, ובזה יובן כפל לשון השבועה, כי צדיק כבר תירשע. הוא הביא בהתחלת התניא, הוא הביא מה שכתוב בספר ג' דנידה, משביעים אותו, תהי צדיק, הנשמה יורדת למטה, משביעים אותה, תהי צדיק ואל תירשע. אתה לא רוצה להיות צדיק, אבל אל תהיה רשע. מה? אתה לא רוצה להיות צדיק, אבל לפחות אל תהיה רשע. רק רגע. אז מה, יש פה שאלה, הוא שואל שאלה על הנוסח של השבועה. מה משביעים אותו? תהי צדיק ואל תירשע. אם הוא יהיה צדיק, לא צריכים להגיד לו אל תירשע. אם הוא צדיק, אז ודאי לא רשע. אז מה משביעים אותו? גם לא כל אחד יכול להיות צדיק. אז זה מה שהוא הולך להסביר. ועל זה הוא הסביר את כפל לשון השבועה. ובזה יובן כפל לשון השבועה, שאומרים פה שתי דברים, תהי צדיק ואל תירשע. כי לכאורה תמוה. כי מאחר שמשביעים אותו, תהי צדיק, אם תהי צדיק, למה צריכים להשביע אותו שלא יהיה רשע? אז בוודאי שלא יהיה רשע. אם הוא יהיה צדיק, אז הוא כבר לא יהיה רשע. לכן מסביר אדמו"ר זקן כאן שהכוונה היא כך. צדיק, יש נשמות של צדיקים. יש נשמות שהן לא יכול להיות צדיקים. אז במילא, השבועה לכל אחד ואחד זה אל תירשע. אל תירשע. לא כל אחד יכול להיות צדיק. אם לא כל אחד יכול להיות צדיק, היו צריכים לנשמות של הצדיקים להשביע להם תהי צדיק. ולנשמות האלה שהם לא יכול להיות צדיקים, להשביע להם אל תירשע. אז למה משביעים לכולם את זה? אז זהו יבאר אחר כך שבאמת הכוונה היא, אתה תשתדל. זאת אומרת, אתה לא יודע מה הנשמה שלך, אתה תשתדל. וגם אם אתה לא ברמה כזאת שיכול להגיע לאמת של תהי צדיק, בדרגות האלה, מיאוס ברע, אהבה בתענוגים, אבל משהו מעין זה, מעין, דומה משהו לאותו צדיק, גם אתה תשתדל. ואפשר להגיע, נקרא לזה בקטן, כן? בפורמט קטן אפשר כן משהו להגיע לזה ממשהו של תהי צדיק. לא בדיוק ברמה של הצדיק, אבל משהו מזה, וזה כן צריך להשתדל. זה הוא יסביר אחר כך מה. אבל לפי זה אנחנו כבר מבינים שבאמת תהי צדיק באמת זה קשור לנשמות של צדיקים. ולכן אי אפשר להגיד לכל אחד תהי צדיק. אל תירשע, זה דבר שקשור לכל אחד ואחד. אלא משום שאין כל אדם זוכה להיות צדיק. לא כל אחד זוכה להיות צדיק. ואין לאדם משפט הבחירה בזה כל כך. זאת אומרת, כל כך. כנראה במידה מסוימת אדם יכול להשתדל. אבל זה לא כל כך בחירה. זה לא תלוי בי. צריכים שהקדוש ברוך הוא יעשה פה משהו. זה לא בי. וזה לא בחירה של אדם להגיע לרמה הזאת. הוא יתענג על השם באמת, ושיהיה הרע מרוס ממש באמת. כדי להגיע לאמת הזה של תענוג בשם, לאמת הזה של מיאוס ברע, זה לא בחירה. זה דרגה. דרגה צריכים לקבל מהקדוש ברוך הוא. זה נשמה. אז זה לא תלוי בי. ולכן, וכיוון שאתה תהי צדיק, זה לא כל כך שייך לכל אחד ואחד. אז לכן משביעים שנית, אל תירשע. זה כן, אל תירשע על כל פנים.
שבזה משפט הבחירה והרשות נתונה לכל אדם. זה ניתן לכל אחד למשול ברוח תאוותו שבליבו. זה כמו שלמדנו, כל אחד ואחד אל תירשע, זוהי עבודה בהישג יד. כל יהודי ויהודי יכול למשול ברוח תאוותו, גם שיש לו תאווה בלב, יש לו יצר, הוא יכול למשול ברוח תאוותו שבליבו ולכבוש יצרו, שלא יהיה רשע אפילו שעה אחת, כל ימיו. בין מבחינת סור מרע, בין מבחינת לעשה טוב, ואין טוב אלא תורה, דהיינו תלמוד תורה שכנגד כולן, שאפילו בתלמוד תורה שזה דבר קשה, גם שמה בעצם הכל נמדד פה עוד פעם, זה עוד דקה ועוד דקה ועוד דקה. אז אי אפשר להגיד אי אפשר. מה זה אי אפשר? קשה, לא רוצה, אבל אי אפשר להגיד את זה. אפשר. הרי כל דבר שהוא בעסק, שהוא במעשה טכני, אז אתה לא יכול להגיד אי אפשר. אז במילא, אז על פי זה מובן שהעניין של אל תירשע זה מידת כל אדם, ולכן זה השבועה ששייכת לכל אחד ואחד, ולכן אומרים גם אל תירשע, כי אבל שהשבועה תצדיק היא לא כל כך שייכת, אין כזה כבחירה לכל אחד ואחד. בואו נשאל את השאלה אם ככה מה משביעים בכלל תצדיק. הרי זה לא, נשמות צדיקים היו צריכים להשביע להם תצדיק, אבל כל נשמות מה משביעים להם תצדיק? הרי בעצם רוב הנשמות זה רק אל תירשע ולא אל תצדיק. למה אומרים להם גם את המשפט אל תצדיק? אז פה מסביר את אדמו"ר הזקן ואומר מה מתכוונים במילה תצדיק, כי באמת להיות צדיק ממש אי אפשר, זה תלוי בנשמה, אי אפשר, זה לא הבחירה שלו. מה כן הבחירה שלו? אך אף על פי כן צריך לקבוע לו עיתים גם כן להשית עצות בנפשו להיות מואס ברע. הוא אומר, מה זה צדיק? מואס ברע. צדיק מואס ברע ברמות אחרות. אז המואס ברע שלו, כי הליקות זה הדבר, ומשהו שמפריד מליקות, אז הוא לא יכול לסבול בשנאה בתכלית, לא בתכלית, אבל זה ברמה אחרת, ברמה שדבר שהוא נגד הקדוש ברוך הוא לא יכול לסבול, הוא מואס בזה. פה הוא אומר, מדברים על בינוני, לא מדברים על אדם שיכול להגיע למדרגה כזאת, אבל גם אצלו אומר אדמו"ר, גם אתה צריך למאוס ברע. מה הפירוש? כגון, בצד חכמינו ז"ל, כמו שהגמרא אומרת בשבת, אישה חמת מלאה צירה, שיחשוב את מה שחכמים מייעצים לו, כן, איך שגם הדבר בבחינה גשמית גם כן יהיה אצלו איזה מרחק, איזה מיאוס, וכהי גם וכן כל מיני מטעמים ומעדנים נעשים ככה, אוכל דברים טעימים, אומר, כאילו יחשוב מה יוצא מזה, מה הסוף של כל הדברים האלה. וכן כל תענוגי עולם הזה החכם רואה, הנולד מהם, שסופן לרכוב ולהיות רימה והשפעה. אין שום ערך ועניין ותכלית בכל הטבות של העולם הזה. הכל נרכב, הכל השפעה והכל. אז הדבר הזה, אם חז"ל אמרו ככה וחז"ל יצאו ככה, סימן שזה יכול לפעול על האדם איזושהי תנועה של מיאוס גם כן בדברים שלכאורה הוא מתאבל להם. זהו בנוגע, אז במילא כמובן המיאוס הזה זה לא ברמה של הצדיק, זה בכלל באופן אחר. אבל מה גם כן שבן אדם יקבל איזושהי סלידה מדברים של תענוגי עולם הזה, שאין לזה שום ערך. וכן, הרי אצל הצדיק יש שני דברים, יש מיאוס ברע, יש להתענג על השם. איך הוא יעשה את זה? אז הוא אומר, גם על זה תתשתל, גם על זה תשתדל. בהפך, להתענג ולשמוח בהשם, ולהגיע גם למצב של שמחה בהשם על ידי התבוננות בגדולת היסוד ברוך הוא כפי יכולתו. תתבונן בגדלות השם. אף שיודע, אומר אדמו"ר הזקן, אף שיודע בנפשו
שלא יגיע למדרגה זו באמת לאמיתו. אומר, בכל הדברים האלה, הוא יתבונן למאוס ברע, הוא יתבונן לשמוח, להתבונן בגדלות השם. אתה לא תגיע לזה, הוא יודע שהוא לא יגיע בזה באמת. כי אם בדמיונות. זאת אומרת, יש באמת ויש באופן של דמיון. כנראה גם דמיון זה משהו, הוא לא קורא לזה דמיונות שווא. יש דברים שזה דמיון שווא, זה סתם אתה מדמיין, אבל זה בכלל לא אמת. אתה מרמה את עצמך, אתה רק מדמיין. כאן הוא אומר לא, כנראה זה דמיונות, אבל לא דמיונות שווא. במידה מסוימת נראה לו ככה, נראה לו שהוא יכול להגיע לאיזושהי תחושה של מיאוס בכל תענוגי עולם הזה. אז הוא אומר, למרות שהוא יודע מלכתחילה שאתה לא תגיע לזה באמת, וזה יהיה כמו דמיון. אומר לו האדמו"ר הזקן, אף על פי כן הוא יעשה את שלו. אל תעשה חשבונות. אתה תעשה את שלך לקיים את השבועה שמשביעים תיק צדיק. אתה תנסה לחשוב גם כן איך להעמיס עליך את תענוגי עולם הזה. תחשוב. אתה יודע מראש אתה לא תגיע לזה באמת, וגם כן זה רק דמיון. מעניין, אומר לו האדמו"ר הזקן, אתה תעשה מה שאמרו לך. והשם יעשה הטוב בעיניו. כמה שתגיע, כמה שזה ישפיע עליך, תן לקדוש ברוך הוא. תשתדל, אתה תעשה את הדבר. אל תגיד מראש, אני מיואש, זה לא בשבילי, זה לא מחשבות. לא, תעשה, הקדוש ברוך הוא יעשה את הישר בעיניו. כאילו, תקבל עזרה, יהיה עוד יותר, עוד יותר. זה כבר קשור לקדוש, אתה תעשה את השבועה. זה דבר אחד. עוד דבר הוא אומר, שההרגל על כל דבר שלטון ונעשה טבע שני. הוא אומר, בכלל יש טבע של אדם, ויש מה שנקרא, מה שאדם מתרגל, טבע שני. יש דברים שבטבע של אדם איך הוא נולד. זה הטבע שלו. יש בן אדם מתרגל לדברים אחרים, לדברים חדשים, ועד לכך שהוא כבר צריך אותם. זה נקרא טבע שני. אז הוא אומר, כן, מצד הטבע הראשון, דברים של העולם הזה לא מאוסים. אבל אתה תתרגל ככה לחשוב על דברים של העולם הזה, תענוגי העולם הזה, כמה הם מאוסים. תחשוב עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אתה תתרגל שזה גם יהפוך להיות כבר משהו בטבע. טבע זה כבר אני. מה ההבדל בין טבע? טבע, זאת אומרת, זה הטבע שלי. אז זה כן יש שלך. לא כמו טבע ראשון, כמו טבע שני. אתה תגיע לזה. וכשיגיע למאס את הרע, וכאשר הוא יתרגל ככה בעיניים שלו למאס את הרע, יהיה נמאס קצת באמת. אז זה כבר יהיה באמת. קצת באמת. זאת אומרת, דבר ראשון הוא אומר, גם אם זה דמיונות, אל תתפעל, אתה תעשה מה שצריך, וגם הוא אומר, כשאתה תתרגל בזה, אז יכול להיות שזה גם כן יהיה כמו טבע שני, וזה גם קצת באמת. זהו בנוגע לעבודה למאוס ברע. להיות דומה לצדיק שהוא מואס ברע. ונגיע לעניין השני, להתבונן בגדלות השם ולעורר אהבת השם, אהבה בתענוגים, להתענג על השם. מה זה להתענג? להיות שמח עם הקדוש ברוך הוא, להגיע לדבר הזה. על זה אומר האדמו"ר הזקן, כנראה כאן העניין של להתרגל, טבע שני לא כל כך עובד בזה. למאס ברע שזה עניין גשמי, אז כאן אדם יכול להתרגל ולקבל כמו טבע שני. אבל בנגיע לעניין אלוקות, להרגיש אלוקות, לשמוח בשם, לא ההרגל ישנה, זה צריך לקרות, זה צריך להיות. אני צריך להתקרב למשהו. זה עניין רוחני, עניין אלוקי. אם אני לא שם, אז אני לא שם. זה לא הרגל יעשה קירוב של הדבר.
בדבר גשמי, אני התרגלתי לאכול את זה, אז אני כבר אוהב את זה. התרגלתי למוז בזה, יכול להיות שקיבלתי כבר איזה זהות בזה. זה עניינים גשמי, אבל עניינים אלוקים, עניינים רוחניים, ההרגל לא כל כך ישנה פה. אז כאן אומר, לא יהיה טבע שני, לא יתקבל פה, לא ייוולד פה טבע שני. אז זה אומר אדמו"ר זקן עניין אחר, לכן הוא מחלק את זה. ונגיע למיאוס ברע, הוא אומר, אם הוא יתרגל, זה יהיה כמו טבע שני. אבל בעניין הזה, הוא כשירגיל לשמוח נפשו בהשם על ידי התבוננות בגדולת השם, אם הוא יתרגל כאן, אז כאן הוא לא מסיים, יהיה טבע שני וזה יקרה. לא. הרי בהתערותא דילתתא התערותא דלילה. אתה תעבוד, ברוך יעשו. יהיה התערותא דלילה. לא, אתה בעצמך תתרגל, אז באמת, אז תשמח כבר, אז יהיה, לא. אם אתה תתרגל ותעבוד על זה, אז מה יצא מזה? התראות הדילתתא, התראות הדלילה. אם אתה תעשה כאן למטה, הקדוש ברוך הוא כבר יעזור לך. מה הפירוש יעזור לך? איך הקדוש ברוך הוא יעזור? לכאורה זה לא נשמה של צדיק. מה הפירוש הוא יעזור? אתה מדבר שיקבל גם כן אהבה להשם, אהבה בתענוגים, כמו צדיק. אמרנו לפני זה, בראת הצדיקים. זה נשמות של צדיקים. הוא לא נשמה של צדיק, אז הוא לא יכול להגיע לרמה הזאת של אהבת השם, אהבה בתענוגים. אז מה הפירוש? התראות דילתתא, התראות דלילה. מה יעשה מלמעלה? מה יעשו מלמעלה? הרי זה עניין אחר לגמרי, זה עניין של נשמתי, ולא אין נשמה של צדיק. אז מעניין מה שהאדמו"ר הזקן אומר כאן. מה הפירוש התראות דלילה? וכולי היי ואולי יערה עליו רוח ממרום, הקדוש ברוך הוא יסתכל על העבודה, כל כך היהודי הזה רוצה להיות מתענג בקדוש ברוך הוא, ממילא ויזכה לבחינת רוח משורש איזה צדיק שתתעבר בו. נכון? הוא נשמה של בינוני, אבל הקדוש ברוך הוא יכול להכניס לו איזה מצדיק אחר, כאילו להכניס לו נשמה של צדיק. איזה ניצוץ, משהו מצדיק, זה החלק אלוקה. והקדוש ברוך הוא יכול להכניס לו משורש איזה צדיק שתתעבר בו, כי זה לא שלו, אבל זה כן יתעבר בו, לעבוד השם בשמחה אמיתית. ואז הוא יתחיל לעבוד שוב. זה דבר נפלא. אז במילא, מה שאומרים פה, תהי צדיק, אתה תעשה את שלך. תתחיל בקטן, ואתה תעשה את שלך. ונגיע למיאוס ברע, זה יכול להגיע לאיזשהו רמה. ונגיע לשמחה בהשם, יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יכניס בתוכך איזה רוח של צדיק, ובמילא בכוח אותו רוח של צדיק, אתה באמת, כדרתיו, שמחו צדיקים בהשם. הרי באמת שמחה בהשם זה שייך רק לצדיקים, כי מתי זה שמחה? כשיש לי כבר. כשאני צמא אין שמחה. אהבה כרשפש אין שמחה. באהבה בתענוגים כן. אתה מרגיש לקדוש ברוך הוא, אז יש שמחה. אז כתוב שמחו צדיקים בהשם. למה אני אומר שמחו צדיקים בהשם? כי באמת שמחה אמיתית בקדוש ברוך הוא יכול להיות רק אצל צדיק. כי צדיקים כאשר הם, הקרבה שלהם עם הקדוש ברוך הוא זה באופן שהוא תופס את הכדור, הוא מרגיש אותו, הוא מתענג, אז הוא שמח. אז אומר, אז במילא גם אצל היהודי הזה, שהוא בעצם נשמה של בינוני, על ידי שהוא יעבוד קשה, וגם יתבונן, וירצה להתקרב באופן כזה לקדוש ברוך הוא, עד אהבה בתענוגים, אז יתעבר בו בהתערותא דילתתא, התערותא דלילה, ויתעבר בו גם כנשמה של צדיק, ותתקיים בו באמת השבועה שמשבילתי צדיק, ואז באמת תתקיים בו השבועה. אז מה שאמרו לו תהי צדיק, יתקיים. אז כאן הוא אמר, לכן הוא אמר לפני זה, אין פה בחירה כל כך, אבל קצת אתה יכול לפעול. יכול להיות שאם אתה תתאמץ, אז תקבל את העיבור של צדיק, ומילא יהיה באמת צדיק. למה כתוב פה רוח ולא נשמה? מה ההבדל? מה? הוא אומר רוח, הוא לא אומר נשמה. מה ההבדל בין רוח ונשמה פה לעניין הזה? אני לא יודע מה ההבדל, אבל אני חושב שרוח זה דרגה נמוכה יותר.
רוח קשור יותר לעניין של רגש, מה הם מידות. נשמה זה מוחים, ורוח זה מידות. כאן הוא מדבר על אהבה, על אהבה בתענוגים, אז רוח היא נותנת את העניין של אהבה בתענוגים.